גבעת התקלים, גבעת הצלילים, כצלילי מוזיקה ללא הפסקה, מביטים בסביבת היישובים. ולהישאר בגבעה, או אהבים. גבעת התקלים, גבעת הצלילים, מלמעלה צופים בנופים עייפים, מנוחה קלה. כיף אפילו יותר משעה. גבעת התקלים, גבעת הצלילים. לפני מספר חודשים צילמתי סרטון דרכה עשיתי קסם וניקיון מסביר פנינו, בשיחה מודים לבוראנו כמה יפה עולמנו. גבעת התקלים, גבעת הצלילים. בשעה שתיים הנצחתי, למחרת הערב בשבע את השיר כתבתי על אזור הטבע. נפרדתי ממרחב אגן וכעת שיר מנגן. נפרדתי ממרחב אגן וכעת השיר מנגן. גבעת התקלים, גבעת הצלילים.